והנה תמי מקליטה לנו לטובת כל אלה שהצטרפו, מצטרפים, עוד לא הספיקו להגיע הביתה, עוד עובדים, לא יכולים, שכחו וירצו להשלים את ה... בעיניי באמת הרצאה מרתקת של טל, שתכף נציג את עצמו ונדבר גם על, על מה אנחנו הולכים לדבר היום. אני חושבת וגם שיתפתי בפורומים, שאני חושבת שכל אחד ש... מובחן במחלה אוטואימונית ובייחוד בזהבת, הרגעים הראשונים הם מאוד מבלבלים ובודדים. אתה לא בטוח כל כך לאן זה הולך ומה מצבך ומה יכול לקרות, ונגיד ונכנסת לאינטרנט, אז בכלל אתה מאבד את זה ולא מבין מה הסיכויים שלך לשרוד ואיך מטפלים, ויש כל כך הרבה תסמינים וכל כך הרבה טיפולים ו... והבדידות הזאת היא מאוד גדולה, ובעצם כל אחד מאיתנו בנקודת הזמן הזאת התחיל את דרכו, התחיל את דרכו מול הממסד הרפואי, שלפחות עבורי הפך להיות הגורם המטפל, המכיל נפשית, זה שדואג לי, זה שמלווה אותי יד ביד, והוובינר הזה, השיחה הזאת, שטל ישתף אותנו מכל הידע המדהים שהוא צבר, וגם אנחנו ניתן זמן לשאלות בהמשך, בעיניי פה זה באמת הטיפים הנכונים מתוך ניסיון, ככה מי שבאמת למד על בשרו את התהליכים האלה, הניסיון הזה שכולנו צברנו ואנחנו יכולים אולי לתת, עכשיו מאוגד באמת באיזושהי הרצאה מאוד מאוד מעניינת ומרתקת, ואני אתן ככה, למרות ההקדמה, אני אתן ככה גם לטל לפתוח ולהתחיל, אני רק אציג את טל, טל הוא מייסד עמותת למטופל, עמותה שמלווה גם הוא עצמו וגם במסגרת העמותה, מלווים שנים ארוכות גם משפחות, גם חולים וגם עמותות של חולים, בהכשרתו הוא בכלל פסיכולוגיה, בהכשרתו הוא מתמחה בפסיכולוגיה צרכנית, והוא גם גולנצ'יק לשעבר, את זה אנחנו למדנו, ואני אתן לו ככה לפתוח את ההרצאה, אני אשאל שאלות תוך כדי, גם שאלות שאני כתבתי ככה לעצמי, גם דברים שאתם העליתם ושיתפתם אותנו בכישורים לפני, אם יש למישהו עוד שאלות שככה עולות לו תוך כדי, אפשר לרשום את זה בצ'אט, ובסוף בסוף אנחנו נתייחס להכל, אז תודה רבה מה שלך. אז קודם כל, תודה, אנחנו לא סגרנו שאת הפרט של גולנצ'יק את מספרת, כי יכול להיות שיש פה צנחנים בקהל, אפס, זה לא כזה יתפוס. טוב, אז קודם כל, ערב טוב. אני אתחיל, קודם כל להגיד תודה שיש לי הזדמנות לדבר עם קהל חולה לופוס, וקצת לתת בתוך ניסיוני. אני אתן 30 שניות עליי. כמו ששרון הציג, אני מתעסק הרבה שנים ביחסי מטפל מטופל, אני ממייסדים של עמותת לה מטופל. אחרי המפגש שלנו, אני אשמח שתיכנסו, תגגלו עמותת לה מטופל, תראו במה אנחנו עוסקים, כי שם המשחק הוא מעולם אף אחד לא לימד אותנו להיות חולים. אני כרגע, דרך אגב, כשאני מסתכל למה, אני מסתכל פשוט על המסך העליון שאני רואה את השמות פה, אז אני בטוח שאת ניצה שרה, אריה חנה ושוט, אף אחד מעולם לא הכין לתוך הסיטואציה, ואני פה היום, אחרי שיש לי זכות לא מעט שנים ללוות משפחות ומטופלים, אני מלווה עמותות חולים, אני יועץ במשרד הבריאות לוועדות שנקראות המטופל במרכז, תמיד אני אומר את הבדיחה, אתם יודעים למה מטופל במרכז, כי אם הוא לא במרכז אז הוא לא מטופל, וזו לא בדיחה, אבל משתדלים לנסות שינויים בעניין, וכמוכם, כמו לא מעט מהאנשים כאן, גם אני מגיע ממקום אישי. אני בכלל בעברי מגיע מהעולם העסקי, מנכלתי כל מיני חברות, אבל בשנים האחרונות החלטתי לרכז את כל עיסוקיי בעולמות האלה, ובשעה הקרובה אני אנסה לתת לכם קצת מניסיוני, איך מתנהלים מול רופאים, מול ממסד רפואי, ואם אפילו תיקחו משהו, אחד או שניים, מתוך כמה שדיברנו היום, ומחר בבוקר תרגישו שהוא עוזר לכם בהתנהלות מול הממסד הרפואי, אז זה היה שווה לי לבלות איתכם את כל הערב הזה. ותרגישו הכי חופשי לשאול כל מה שבא לכם בצ'אט,
נציגים מטעם עמותת ענבר יראו את השאלות שלכם, אתם יכולים להיכנס תוך כדי ולשאול שאלות הבהרה. אז מוכנים? יאללה. בא לכם שנצא לדרך? בטח, מחכים, מצפים. קדימה. בואו נראה שזה עובד. זה יעבוד. אתם זוכרים את הרגע של האבחון? ומה שבא אחריו? קודם כל, בהתחלה היו לנו כל מיני סימפטומים כאלה שלא ממש מובנים, כי אף אחד לא הכין אותנו להיות חולים בלופוס. סביר מאוד להניח שמרביתכם, אלא אם כן יש קרוב משפחה, או מישהו בקרבתכם, שחולה בלופוס, אפילו זה לא היה מוכר. אז כשיש תסמינים למיניהם, מה עושים? בדיקות, הולכים לחוות דעת, מתחילים להתרוצץ בין כל מיני מומחים, יש כל מיני השערות. ואז יש איזה רופא בדרך כלל אחד, שהוא מתחיל לעלות איזה חשד, לא בהכרח הוא משתף אותנו בחשד הזה, לפעמים זה סתם נראה לנו איזה סבר פנים חמורות של מישהו שאומר, או פתאום נפל לו הסימון ושואלים, דוקטור, מה זה נראה לך? אני בשלב זה לא רוצה לדבר על זה, אני עוד אבדוק. אני מתאר לעצמי שחלקכם הסיטואציה שאני מתאר היא לא ממש זרה. ואז מגיע רגע האבחון. ויצא לי הזכות עד היום לבלות, ללוות, אני חושב, בין עשרות למאות מטופלים ומשפחות, וכמעט כולם מתארים את רגע האבחון, בלא מעט מהמקרים, השמיים נפלו עלינו. אני נוטה להאמין, אני לא רואה את הפרצופים שלכם, אבל אני נוטה להאמין שבטח חלקכם עושים כרגע עכשיו ככה עם הראש, ואומרים, כן, זו התחושה, זה ציטוט, ואף אחד לא לימד אותנו להגיד את זה, אבל מרבית האנשים אומרים שהשמיים נפלו עליהם. ואז מתחיל כאוס. מה זה? מאיפה זה בא? מה זה אומר? מה זה אומר על החיים שלי? כמה חולים יש בארץ? מי? מה? איך מתעניינים? מה זה אומר לופוס? למה זה זאבת דווקא? איך ממשיכים עכשיו? ואז בהתחלה יש תקופה כזאת שהיא תקופה שאין בה כללים, אבל חלק מדחיקים, חלק מתאבלים, חלק נכנסים לאוברדוינג. כשאני אומר אוברדוינג, זה אומר אנחנו מנסים לעשות הרבה מכל דבר, ולפעמים מוצאים את עצמנו בשיטה תפסת מרובה לא תפסת, יורים לכל הכיוונים. טוב, שרון הסגירה אותי שאני גולנצ'יק, אז לפעמים אני אשתמש גם בביטויים כאלה. וחלק מאיתנו פשוט נכנסים לתהליך של התכנסות. התכנסות בעצמנו, התכנסות בבית, הסביבה אומרת כן, היא בטח מדוקת. דרך אגב, זה יהיה נכון להגיד שאני רואה פה לפי המספר, לפי השמות שיש לנו פה רוב נשי, כמו במובחנות לופוס, אז זה בסדר אם אני אדבר בלשון נקבה בעיקר? כן, אני בסדר. סבבה. ואיזה כיף שרק רק את יכולה לענות, אז את מייצגת אותם. תכלס, לאט לאט, נרצה או לא נרצה, אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם זה. ואני טוען שאפשר לנהל את המחלה, ולא לתת למחלה לנהל אותנו. זה לא טריוויאלי, זו לא סיסמה, זה פרקטיקה. ולכן, אני רוצה לצאת איתכם לדרך לכמה עצות זהב, כשהפעם אנחנו לא מדברים כללי, אנחנו דווקא מתמקדים, לבקשת העמותה, בהתנהלות מול הממסד הרפואי ומול הרופאים. אז קודם כל, אחד הדברים שאני תמיד אומר, זה בואו נהיה אנחנו מובילים ולא מובלים. ומה זה אומר? אני שואל את עצמי, כמה אנחנו יודעים על המחלה שלנו? הרי מידע וידע, ואני לא סתם עושה את ההבחנה בין לבין, כי מידע זה המון פיסות של כל מיני עובדות, של כל מיני דברים, של כל מיני רשמים שקיבלנו במהלך הזמן. ידע זה איך אני בעצמי מגבש את הכל מתוך כל תמונת המידע שקיבלתי ויודע. אני אומר הרבה פעמים, בשלבים השונים של המחלה, בהתפרצויות, סמוך לאבחון, אחרי, לפעמים אפילו סתם ברמיסיה, באיזה שקט שיש לנו,
אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, כמה אנחנו יודעים על המחלה שלנו? כמה אנחנו יודעים על הנעשה היום בעולם בפתרונות? זה אומר להיות מוביל ולא מובל. אני אומר שהדרך לדעת, אני ממליץ תמיד לשאול המון שאלות, עד שממש הדברים ברורים לנו. אני אומר את זה תמיד למלווים שלי בתור בדיחה, בהגדה של פסח מעולם לא נתנו לי לקרוא את אינו יודע לשאול. כבר לא מילד. לקח רק אחרי תור שני, נתנו לי פעם ראשונה לקרוא את חכם אמיתי, עד אז לא נתנו לי, אבל תמיד ידעתי לשאול שאלות, ואני ממליץ את זה תמיד לחולים. לשאול המון שאלות ממוקדות, ענייניות, עד שאנחנו ממש מרגישים שברור לנו לחלוטין. לשאול את הרופאים, את הסביבה, את הצוות הרפואי, ולא רק בנושאים הרפואיים, גם לשאול במשרד הקופה, או עם נציג שמנסה לקבוע לי תור, לשאול שאלות כדי לדעת שאנחנו מבינים, זה הרבה יותר קל להתנהל ככה. עכשיו, מה קורה שמשתמשים בשפה ומינוחים לא ברורים? ואני נוטה להאמין שעכשיו כל אחד, אני לא רואה אתכם, זה קצת חבל לי, בטח מחייך ונזכר בכל מיני סיטואציות שצוות רפואי דיבר אליו בסינית מדוברת או ספרותית, בכל מיני מינוחים שנורא היו לא ברורים לנו, אז אני אומר, לא להתבייש, ואני מתייחס לזה גם בהמשך, אבל לבקש הבהרות. כי ברגע שמשתמשים במינוחים לא ברורים, קשה לנו להבין ולהפוך את המידע הרב שמדברים איתנו לידע. ואני אתן לכם גם איזה טיפ קטן. גם אם לפעמים זה נראה לנו, אף אחד לא מצפה מאיתנו שאנחנו נבין ויהיה לנו רמת ידע של רופאים, גם אם לפעמים הרופא שמולנו מדבר בשפה עם המון מינוחים רפואיים שעפים לנו מעל הראש. אנחנו גם לא צריכים לחוס עליו. זו שפה היומיומית שלו. תחשבו שאנחנו עולה חדש שהגיע ומישהו מדבר אליו, צבר מדבר אליו, או רחמנה ליצלן, טינג'ר, שבולע את המילים ומדבר ממש ממש מהר, כי זה השפה שלו. אז אנחנו לא צריכים להרגיש לא נעים לבוא ולשאול שאלות. רוצה לדבר איתכם קצת על האמון בינינו לבין הרופא המטפל. האם האמון זה דבר שהוא טריוויאלי? האם דבר שהוא נרכש? אני טוען שהוא דבר שהוא נרכש. והרבה פעמים אנחנו חשים שאנחנו לא כל כך מתחבים לרופא המטפל בנו, או במישהו שאנחנו מלווים, ואנחנו לא חשים כל כך בנוח איתו. ולא מעט פעמים, אנחנו לא ממש יודעים מה הסיבה לכך, אנחנו לא מצליחים להבין, אבל משהו לא עובד, לא עובר. מכירים מצבים כאלה? שרון, את מכירה מצב כזה? האמת שזה קרה, זה קרה לי לא מזמן. הרגשתי שמשהו בחיוך, שלמרות החיוך ולמרות הניסיון לדבר יפה ובנימוס, הרגשתי תחושות מתחת לקרקע שלא הצלחתי להתחבר. נכון. ולא ממש ידעת להסביר לעצמך, משהו בתוך הסיטואציה מרגיש לא, לנו... לא ישב טוב. לא כל כך טוב. כן. זה אמרתי. לפעמים יש לנו תחושה שאנחנו או לא מאמינים לו, לאיש המקצוע, או שהוא לא מאמין בנו. ולפעמים זה בא רק כי הוא מרגיש לא קשוב. הוא מדבר, תחשבו שעכשיו הייתי מדבר איתכם, הוא משתדל להסתכל עליכם על המצלמה, ואתם יודעים מה אני עושה כרגע? אני עם הסלולר. הוא לא ממש איתנו. או במחשב. ולפעמים, תוך כדי. ולפעמים, הוא סתם כל הזמן פוזל למסך ליד, ולנו יש תחושה בכלל שהוא כרגע בכלל קורא מיילים, והוא עושה את התנועה הזאת. לא איתנו. ולפעמים, זה יכול להיות בגלל שהוא לא אמפתי מספיק, כי אני מתאר לו מאוד את המצוקות שלי, ובלופוס יש לא מעט מצוקות וכאבים ותחושות לא נעימות. והוא בורח איתי לכל מיני תופעות לוואי, לכל מיני סיפורים. רגע, סליחה, איפה התופעות? תופע 17 שלך, קרי, אני דיברתי, אבל הוא לא ממש הקשיב לי. ולפעמים, התחושה הזאת, כי הוא לא מדבר אליי בגובה העיניים, או לחילופין, שאני בא ושואל אותו על משהו, ואומר, עזבי אותך, תעשי מה שאני אומר. קרי, הוא לא פתוח לדעות אחרות. כל הסיטואציות האלה לפעמים יוצרים בין סדקים קטנים, בינינו לבין הרופא שגורם לנו להרגיש לא בנוח, ולפעמים
שבר אמיתי. אני רוצה שנייה לשאול, וזה מתקשר באמת לסוגיה הזאת, שוחחנו על זה גם בפגישה המקדימה, לעתים קרובות, דווקא התסמינים של הזאבת, הם כאלו שמאוד קשה לקמת אותם, לא תמיד נראים בבדיקות, אבל אני יכולה להיות עייפה שלא מצליחה לפתוח עיניים, ואני יכולה להיות כאובה שאני לא מצליחה לנהוג, ובאמת אני אגיע לרופא או לרופאה, והיא לא תקלוט את זה, ולא יהיה את ה... היא לא תהיה אמפתית כלפיי, והוא לא יקשיב לי לעומק שאיכות החיים שלי נפגעת, ושלמרות שהבדיקות דם תקינות, אני לא מצליחה לתפקד. ובאמת, בנקודה הזאת, שואלת את עצמי, כי האם נכון להמשיך או לא, והאם אפשר לשקם אמון כזה, או לבחור משהו אחר. אז קודם כל, לפני שאני עונה על האופציה של להחליף, בסיטואציה כזאת שאני מרגיש שהרופא המטפל מולי לא נמצא, לא כל כך איתי, אם תתחילו את השיח בדוקטור, אני רוצה לשתף אותך בתחושות שלי. אני רוצה לספר לך ב-30 שניות מה עובר עליי בימים האחרונים. יפה. אני חושב שהרבה פעמים, אחרי פתיח כזה, בוא נגיד שאם אחרי פתיח כזה הוא עדיין תקוע במייל, ולא קשור ולא כאלה, מה שנקרא, הרמת לי להנחתה לנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה מתי, האם ומתי אפשר לשקול להחליף אותו בכלל. אבל אני אגיד כזה דבר. כשמדובר במחלה כרונית כמו לופוס, ויש לנו לא מעט אינטראקציה עם הרופאים, אנחנו מדברים על סיטואציה שאני הולך לחוות דעת של מומחה חד פעמי, וכנראה שבפעם הבאה שיראה אותו, זה יהיה בעוד כמה שנים, אם בכלל, ואני מקווה לא לראות אותו, אז כל הסוגיה של להחליף או לא להחליף הוא, לפעמים להיות במעקב של פעם בשנה, שנה וחצי, חצי צרה. וכשיש קשר מתמשך, ויש צורך במעקב, אני חושב שיש מקום בכל זאת לבחון, אם באמת לא נוח לנו איתו, לשקול להחליף אותו. כי אני טוען שיש לנו גם ככה כל כך הרבה גזרות להתמודד איתם, אנחנו צריכים שמי שיהיה הרופא המרכזי, הפוקל פוינט, שאליו אנחנו פונים, יהיה לנו נגיש ונוח לדבר איתו. ואני מתייחס לאחת השאלות המקדימות, ברשותכם, ששאלתם פה, כשנמצאים, אני מצטט פה את אחת השאלות שקיבלתי מבעוד מועד, כמי שנמצא במעקב במרפאה בבית חולים, אני מתקשה לקבל מענה בבעיות דחופות שעולות לעתים בין המעקבים החצי שנתיים, וכל פעם מנסה שיטה אחרת או קשרים אישיים. מה הפתרון הנכון? האם אמור להיות לחולים כרוניים שמטופלים שנים ארוכות במרפאה בבית חולים, כלי ליצור קשר ולשאול שאלה על משהו שקשור ישירות או בעקיפין למחלה? ואני מצטט שאלה שאתם העליתם. אז בעולם אוטופי, חד משמעית, דרך אגב, אני מקווה שמי ששאלה את השאלה הזאת נמצאת איתנו כאן, בעולם אוטופי, חד משמעית, היה לנו צ'אנל שבדרכו אנחנו כותבים, מתכתבים, ומקבלים תשובות. אחת הבעיות שאנחנו כמטופלים הרבה פעמים מרגישים, זה שהרופאים לא זמינים אלינו. ולפעמים הם לא זמינים אלינו מהסיבה הכי פשוטה שלא עשינו איתם תיאום ציפיות. ואני אספר לכם מתוך ניסיוני. לחם חוקי ביום יום זה לעבוד לא מעט פעמים מול רופאים. כל רופא מעדיף שיטת תקשורת אחרת. יש אחד שאם נכתוב לו וואטסאפ זה יראה כזלזול. לא מעט פעמים שמעתי רופאים כששאלתי למה לא ענית לו, הוא אומר מה הוא חושב שאני חבר שלו, שאני כל היום על הוואטסאפ איתו? מה פתאום? מה פתאום הוא פונה אליי בסלולר? מאידך יש רופאים כאלה שאומרים, אל תשלח לי מייל כי אתה תטבע בתוך עשרות המיילים שאני מקבל כל בוקר. זאת אומרת, בתיאום הציפיות הבסיסי, דוקטור, אנחנו אומרים להיפגש בעוד חצי שנה. אני לא רוצה להפריע לך ביום יום שלך, אני יודעת שאתה איש מאוד עסוק. אבל האם אני אוכל לפנות אליך רק במקרי חירום? ואם כן, איך הכי נוח שיעשה את זה? ותוך כמה זמן אני יכולה לצפות שתגיב לי? הכל מתחיל בתיאום ציפיות. כשיש תיאום ציפיות נכון, ודרך אגב, יכול להיות שהרופא יגיד,
כן, אני יכול להיות זמין לך, אבל דעי שזה ייקח לי בדרך כלל להגיב תוך יום יומיים. ואם הוא יגיד, לא, לא, דברי איתי רק בוואטסאפ, אז אני אשאל אותו, באיזה שעות נוח לך? אנחנו בונים מערכת יחסים. ואם המערכת יחסים הזאת היא מחבקת, ואני גם אתייחס בהמשך, אבל כבר עכשיו אני אזכיר, גם רופאים וגם צוותים רפואיים וגם אחיות וגם פיזיותרפיסטים וגם רומטולוגים, לפעמים אנחנו קצת מתקשים לזכור שהם בני אדם ויש להם חיים משלהם. וברגע שאני מייצר תיאום ציפיות, זה בעצם הוא הזמין אותי לפנות אליו בשעות ובדרך שנוכל לו. וזה הרבה פעמים באמת game changer. ואני אומר לכם, לא מעט פעמים יצא לי ללוות מטופלים שאמרו, בוא נה, הוא לא זמין לי, אני כותב לו, הוא לא. והרופא אומר, תקשיבו, אני מקבל עשרות מיילים ביום. במקרים דחופים, כתבי לי. זה הסלולר שלי, זה הוואטסאפ שלי. ואני זוכר מקרים שיצאתי מטופלים של ויטי, אומרים, אני לא מאמינה, הוא נתן לי את הטלפון הפרטי שלו. כן, כי עשינו תיאום ציפיות. ובתיאום הציפיות, למעשה אני התחייבתי לא להפריע, לא במסגרת שעות העבודה, ולפנות אליו רק במקרים דחופים. לפעמים הדברים הנורא קטנים האלה יכולים באמת להיות game changer, אבל זה לגיטימי בכל זאת להחליף. אני חייבת לשתף שאתמול ממש ליוויתי בן משפחה בגישה חשובה בבית חולים, עם רופא חדש, ובסיום השיחה אמרתי לו, אוקיי, אני יכולה את הטלפון שלך? והייתה שיחה מאוד חיובית, ואז אמר לי, לא. אז אמרתי לו, למה לא? זאת אומרת, אני לא יכולה להפלות אותך אל מול מטופלים. אמרתי לו, זה איך אני יוצרת איתך קשר? זאת אומרת לי, בואי, אני אראה לך, הציג לי את המזכירה של המחלקה, כל מה שאת צריכה תפני אליי, היא מעבירה אליי. וזה בסדר, קבל. כן. תחשבו שבסיטואציה כזאת, שרון, את לא היית מסתפקת בזה, היית, כי אנחנו כולנו יש לנו קשרים וקומבינות, במדינת ישראל במקומות שאין קשרים צריך פרוטקציה, היית משיגה את הסלולר שלו, ושולחת לו בוואטסאפ, אחרי שקיבלתי לא? זה היה, דרך אגב, סיטואציות אמיתיות. כן. זה, דרך אגב, כשבצד השני יש בן אדם, לפעמים המשבר האמון הוא הפוך. והיו מצבים שמטופלים בכל זאת, למרות שתיאום הציפיות הוא X, נהגו ב-Y. אז אחרי זה, בואו לא נתפלא למה לא תמיד מתייחסים אלינו ברצינות. אבל אני אומר, בכל זאת, אפשר לשקול להחליף אותו. אם יש לנו חלופה אחרת, שהיא ראויה, ואנחנו מרגישים שבאמת מיצינו את כל הדרכים לנסות ולהרגיש בנוח, ואנחנו ככה לא יכולים להמשיך. ויש מצבים כאלה, וזה בסדר לשקול להחליף, אבל לא להיות בזיזים. בואו, אני רוצה, הכנתי לכם עוד הרבה דברים, אני רוצה לעבור הלאה ברשותכם. יש לנו רק שאלה פה על הנושא, שכן הייתי רוצה להתפסק איזה עכשיו בשיח, ונענה עליה בקצרה. מור שואלת, אם התשובה היא לא, את לא יכולה לפנות אליי, תפני לרופאת משפחה, אבל זה באמת, והוא אומר, ואם באמת זה חירום, אז שיפנו למים. זה סביר? בעיניי לא. אין סביר או לא סביר, זה סטנדרט הטיפול שלו. שאותו רופא שבחרנו בו או לא בחרנו בו, אלה כללי המשחק שהוא התווה לנו. אין נכון, לא נכון. לעומת זאת, קולגה שלו יגיד, תשמעי, אני משוגע, לי אין גבולות, הם יכולים להתקשר אליי תמיד, עד 12:30 בלילה, ואחרי זה רק תשלחו הודעות. ציטוטים שלפעמים של רופאים. אני בוחר איך אני מתמודד עם זה. אם הסטנדרט שאני צריך הוא סטנדרט אחר, אז כנראה שמה שאנחנו הולכים עכשיו לדבר עליו הוא רלוונטי. זה איך בוחרים רופא חדש. נמשיך. אז הייתה ממש הרמה להנחתה. אז קודם כל, הרבה פעמים אנחנו שואלים על איזה המלצות. עכשיו, אם היה מדד אובייקטיבי, ואני אקח אתכם לסיטואציות יותר פשוטות, אורתופדים, שמחליפים מפרק ירך, אם הייתה רשימה כזאת שאומרת, האורתופד הזה עשה כך וכך ניתוחים, כך ו... 100 ניתוחים מתוכם 60 הצליחו, 10 הוא הרג את המטופל, 20 הם חצי-חצי, אבל אין מדד כזה, אפילו לא בארצות הברית הגדולה, שהיא חרטל דגלה את חופש המידע.
ולכן אנחנו נדרשים, אנחנו, בלבחור רופא, ללכת להמלצות. אז המלצות, קודם כל יש לנו, אנחנו צריכים להבין מה מקור המסר. האם זה סתם מישהו ששמע פעם על איזה רופא ראומטולוג כזה או אחר, משכן של בן דוד של האח, או לחילופין, מישהו שהוא בעצמו, או מישהו שקרוב לו התמודד. עכשיו, מה מקור המסר? האם הפרמטרים, בחוכמת ההמונים, האם הפרמטרים, אני אעלה רגע את הכל, האם הפרמטרים שמעניינים אותי, לי מאוד מאוד חשוב, זמינות והקשבה, נניח. סתם, אני מאלתר. אבל לשרון, יותר חשוב היענות לבקשות. היענות לבקשות זה שם קוד שהרופא יחתום תמיד, ייתן מרשם על כל מה שאני מבקש. אתם מכירים את אלה שמחפשים את הרופא הזה? שהוא תמיד ייתן את מה שאני מבקש, לא משנה, שלא יתווכח איתי. אני לא צריך רופא מתווכח. הרבה פעמים מטופלים אומרים את זה. זאת אומרת, גם כשאני אסתכל על מקור המסר ועל חוכמת המונים, אני אשאל, המלצת לי לדוקטור לוי, למה? במה הוא הכי עזר לך? עכשיו, זה המקום גם להזכיר את הבית המערך שלנו פה, עמותת ענבר. בלופוס, צריך לפנות לעמותה שיש לה את הניסיון הרב ביותר. יש ידע מצטבר שם. יש שם, למשל, יש אחד שיגיד, לא מעניין אותי בכלל מרחק גיאוגרפי, אני מוכן גם על הביקורת החצי שנתית שלי, לנסוע 250 קילומטר. לא יודע אם להגיד לכם, אבל זה בערך המקסימום שאפשר במדינה אצלנו. מה שאמריקאי קופץ ככה לכל רופא כדי לקבל טיפול אצלנו, זה לחצות את כל המדינה. זה נורא חשוב, זה נורא אישי. מה הפרמטרים שאנחנו נחליט שחשובים לנו? עכשיו, אני מראש אומר שהסיבות הן תמיד סובייקטיביות. כי אין לנו את המדד האמיתי לדעת מה זה רופא טוב. ולכן, כשאנחנו מתייעצים עם אנשים, בואו נברר מה היה חשוב גם להם. בסדר? אני דרך אגב רואה שיש התייחסויות בצ'אט, אם הם לשאלות כאן, אז אני פשוט לא פותח את הצ'אט כרגע, אני אשמח שאתם תתייחסו. רק שנייה, אינטראקציה עם הרופאים. קודם כל... אני רוצה להגיד את זה, רגע, רציתי להתייחס לקודם, שהרבה פעמים רושמים בקבוצה שלנו, רופא מומלץ באזור המרכז. כן. ואז באמת הדיוקים שאתם עושים פה הם חשובים. איך אני מדייק את הבקשה שלי ומקבל תשובות... חד משמעית. אני אשאל שאלה חצי טריוויאלית. אם היינו עושים עכשיו סקר קהות כזה, הייתי שואל, האם מנהל מחלקה בהכרח רופא טוב יותר מסגנו, ממתמחה אצלו במחלקה? יש הרבה שגם יעדיפו את המתמחה, למשל, מתוך הבנה שהמתמחה לא מקבל שום מחלקה, אלא הוא לא יותר זמין, הוא יותר צעיר. אני בכוונה הרמתי להנחתה. כן. כי דרך אגב, אני למד אתכם עוד, קבלו ככה טיפ שלא קשור בכלל לנושא ההרצאה, יש תשובה אחת שלא משנה מה שאלו אותנו, היא תמיד תהיה נכונה. מהי? תלוי. תלוי. אתם מכירים שאלה שהתשובה תלוי היא לא רלוונטית לה? אז זה באמת תלוי, וזה תלוי בכם, בעדפות שלכם. אשמח מה אתם מגדירים רופא טוב, לא כללי, מה הרופא הטוב עבורכם. וזה מאוד מאוד חשוב, גם מקור המסר וגם הפרמטרים. חשוב לייצר אקלים חיובי, ואקלים חיובי זו לא סיסמה. כי זה נורא נורא תורם, אם אני בא ביום כאוב, ואני את כל הכאב, ואת כל הגרד, ואת כל זה שלא ישנתי בלילה, אני מוציא על הרופא המטפל, ההסתברות שאני אזכה לשיתוף פעולה ולאמפתיה יורדת. אין מה לעשות. כי הם גם בני אדם. עכשיו, זה גם תורם לנו. זה מחייב אותנו בסיטואציות קיצון לאסוף את עצמנו, ואנחנו לא רוצים לייצר עוד גזרות נוספות של מבוכה ולא נעים לי, ואחרי זה לכעוס על עצמנו. לפעמים מטופלים לא מעט פעמים אומרים, וואי, איך אני כועס על עצמי שסתם יצאתי עליו. וזה קורה. כי אנחנו באים אחרי לילה בלי שינה, אנחנו כאובים, אנחנו באים מרופא שלא הבין, או מהמיון ששלחו אותנו, ולא כל כך ידעו איך לאכול את זה, או לא שמעו על המחלה שלנו, ולא מבינים את המשמעות. תנסו להילחם בעצמנו, ולייצר בכל זאת את האקלים החיובי. והשיטה היא
תמיד לזכור שבצד השני יש בן אדם כמונו, שגם במקרה עכשיו הוא בתפקיד הרופא. ולא התמונה זה לא כי אני חושב שהרופאים הם מלאכים. אבל היה צריך לגוון. דבר נוסף שחשוב שנזכור, הבחנה רפואית ומציאת פתרונות יצירתיים, שהרבה פעמים נדרשים במקרים שלנו, זה לא מדע. זו אמנות. כי אם במדע, אחד ועוד אחד תמיד שווה שתיים, דרך אגב, עד שלא יכריחו אחרת, אז איך זה יכול להיות ששני רופאים מומחים מסתכלים על אותם ממצאים של בדיקה ועל אותם פענוח ונותנים שתי חוות דעת שונות ונותנים פתרונות שונים? וזו אמנות. עכשיו, אם אנחנו זוכרים את זה, זה יחסוך לנו הרבה פעמים שאלות, איך יכול להיות שהוא לא הציע לי את זה? כי בתפיסת העולם שלו ובידע ובניסיון שלו, אסמך הממצאים ואסמך התלונות ואו תיאור המצב שלי, הוא הציע משהו כזה. עכשיו, אני אומר שזכותנו מלאה בעולם המודרני, שבו על כל פיפס שאנחנו הולכים לקנות, אנחנו רצים לאינטרנט ומשווים חלופות, זה מאוד לגיטימי לפנות לחוות דעת שנייה. עכשיו, עד היום בקרבנו נמצאים רופאים או מטופלים שמרגישים קצת לא נעים עם חוות דעת שנייה. אני אומר שאין לזה הצדקה. כי אנחנו כצרכנים, הרי כל אחד מכם, ותמיד אני אוהב להדגים על הדבר הנוראי הזה שכולנו מכורים אליו, הרי מי מכם שמחר בבוקר החליט שרוצה להחליף את הסלולר, הוא ישווה חלופות, הוא יקרא חוות דעת, או שהוא קצר תהליכים וסתם משתל את הבן שלו, לפעמים את הנכד, תגיד לי, איזה מכשיר מומלץ? אז גם מישהו מטעמנו יעשה את השוואת החלופות האלה. אז איך זה יכול להיות שאנחנו מרגישים לא נעים שאנחנו פונים לחוות דעת שנייה? ומתי אנחנו פונים לחוות דעת שנייה? שאו קשה לנו לקבל את התשובה שנתן הרופא, או שלא נוח לנו עם הפתרון שהוא הציע ואולי אנחנו רוצים לדעת עוד או משהו, או במצבים שאנחנו נמצאים במצב קיצון שבונה, אם אני עכשיו צריך לקבל החלטה לניתוח, או להחליף תרופה שיש לה הרבה תופעות לוואי, והסבירו לי מה תופעות הלוואי, רגע לפני שאני לוקח את ההחלטה, אני רוצה לשמוע עוד דעה מקצועית. זה מאוד מאוד לגיטימי. רק שנייה, משום מה, כן. או, זה משהו שלכאורה הוא טריוויאלי, אבל הוא נורא לא. שוב, אם הייתי עושה לכם שאלון, הייתי שואל את השאלה עכשיו, כמה מכם הולכים עם חומר כתוב, עם שאלות מובנות, שתכננתם לפני הפגישה עם הרופא המומחה? בוא נגיד ככה, שאם 30% היו עונים חיובי, הייתי מופתע והייתי אומר, בוא נה, יש פה כמה אנשים שלא אומרים את האמת. זה נורא לא טריוויאלי, אבל זה נורא מצחיק, כי לקראת פגישה בעבודה, אנחנו מכינים חומר, אנחנו כותבים, אנחנו בונים מצגת לפעמים וכאלה. אבל כשאנחנו הולכים למשהו שלפעמים קשור לאיכות החיים שלנו, להחלטות רפואיות קרדינליות, אנחנו הולכים לרופא מומחה, פרטי לפעמים, משלמים לא מעט כסף, בטוחים שאנחנו יודעים את כל השאלות שבא לנו לשאול, אנחנו מקבלים תשובה שקצת מטלטלת אותנו, ומקבלים פרקיים ושוכחים הכל. ויוצאים לחנייה, ואם זה במרכז רופאים במרכז תל אביב, אנחנו גם מתבאסים, כי גם שילמנו המון כסף על החנייה, ובחנייה אנחנו נזכרים, אומרים, וואי, איך לא שאלתי את? אז כדי להימנע מזה, לא סתם שמתי פה שאלה, תמונה של רשימה. צריך לייצר לעצמנו רשימה של שאלות שהיינו רוצים לשאול את הרופא המטפל. ולהכין אותה מראש בסדר יורד. ומה זה אומר סדר יורד? אחרי שהכנו את כל הרשימות, בואו נסדר אותם הכי חשובות שיהיו בהתחלה. למה? כי יכול להיות שאנחנו חשבנו שאנחנו הולכים לשבת עם הרופא 3/4 שעה, ואחרי רבע שעה יכול להיות שהוא עשה את התרגיל לידו עם המזכירה שקראה לו דחוף. אתם מכירים את זה? קוראים לו דחוף לחדר ניתוח, ואז הוא נזכר שהוא בעצם לא מנתח. מקרה אמיתי שהייתי נוכח בו. כן, יש גם הומור שחור בעניין הזה. או לחילופין,
שהפגישה מתקצרת באופן מפתיע, או אנחנו חשבנו שיש לנו שעה וחצי, לא היה ברור שלא... אני אגיד שברפואה הציבורית מראש הפגישה היא קצרה, היא לא מאוד ארוכה. ברור! אחרי עוד עשרה, אחרי עוד עשרה שעות ויש עוד עשרה אחריך. לכן, את השאלות הכי חשובות לנו נשאל קודם. ולאו דווקא, אנחנו לא בתוך סיפור, לא כל שאלה צריכה להיות קשורה סיפורית לשאלה הבאה שאנחנו שואלים. קודם כל, היא שואלת את השאלות החשובות. ואז, דרך אגב, תבטיחו לי שבפעם הבאה שאתם עושים את זה, וכשיסגרו לכם את הפגישה לפני, אתם תספרו לעמותת ענבר, וואלה, זה עובד. תספרו את זה במספר הגעתם. כן. ועוד איזה הצעה אחת קטנה כזאת, לא לשכוח לקחת את הרשימה שהכנו, ואני לא ציני. אוי, כמה פעמים זה קרה, כשאנחנו מלווים, מטופלים, והולכים איתם לפגישה, המלווה תמיד לוקח את השאלות גם כן, את השאלות שתכננו איתו, ותאמינו, כמות הפעמים שהמטופל שכח את השאלות, לשים את זה עותק בטלפון, עותק מצולם בטלפון, לשים מחברת וכאלה, לא לשכוח לקחת אותם. אני אשים בפתקים בטלפון, את השם של כל רופא, וכל פעם שאני נזכר במשהו, אני מוסיפה בנקודה. אז נהדר. כשאנחנו מדברים במחלה כמו לופוס, שיש לנו הרבה פעמים היסטוריה רפואית עשירה, המון בדיקות, עשינו במהלך הזמן, היו לנו שינויים, היו עטבות, היה לנו רמיסיה, היו התפרצויות. אתם רואים את התמונה ששמתי? אל תגיעו עם כזה דבר לרופא. תנסו לשים את הדברים, כי אם הגענו לרופא עם כזה דבר, והרופא הוא יסודי, שלוש טובי הפגישה הוא פשוט יקרא את החומר. אתם מכירים את הקטע שהם קוראים את החומר ויש שקט מעצבן בחדר? ואנחנו נורא נורא במתח מה הולך לקרות? נו, מתי הוא סוף סוף ידבר איתנו? מתי הוא יפנה אלינו? זו שיטה נורא פשוטה. לייצר אפילו טיימליין, נגיד, אני 4 שנים חולה. זה התחיל בממש לייצר טיימליין. ובטיימליין אומר, כאן הייתי אצל רופא כזה, כאן עשיתי את הבדיקה הזאת, זה היה הממצא וכאלה. כשמייצרים טיילנד כזה ושמים את זה לרופא, א', כל שטח המבוכה הזה מצטמצם, בעיקר כשזה רופא, אני אומר חדש, הוא לא חדש, אבל פעם ראשונה הוא פוגש אותנו, ולהביא בעיקר למעלה בתוך הקלסר העבה הזה, את המסמכים המתכללים, את המסמך הכי עדכני, שנותן בעצם מעין איזה תקציר על המצב שלנו, בדרך כלל, אם הייתם באשפוז לא מזמן, סיכום אשפוז בדרך כלל לוקח הרבה פעמים ומתכלל ומתקצר את כל שרשרת האירועים. כתוב, חולה הובחנה ב-2014, בחשד לב, ויש קצת את התזכורת הזאת. אבל טיימליין מאוד מאוד מייעל את הפגישה עם הרופא. תזכרו את התמונה הזאת של המון מסמכים, אם תמצאו את עצמכם הולכים לרופא החדש עם המון מסמכים, דעו שאתם צריכים לעשות שם סדר. זה דיברתי על זה. להתחיל בזה שהרופא קודם מדבר. אם אנחנו רואים שהוא מדבר ולא מפסיק לדבר, ואנחנו לא מבינים, כמובן, תוך כדי להגיד לו, רגע דוקטור, סליחה, אני לא הבנתי מה אמרת. ואם הוא אומר, שאלות בסוף, אנחנו חוזרים למה שדיברנו לפניכם. אתם צריכים לחשוב, האם סגנון כזה מתאים לכם? לכן אני תמיד אומר לפגישות האלה להגיד גם עם כלי כתיבה ולרשום, כי אם יבוא הרופא ויגיד, תקשיבי, אני רוצה את כל הסבר, רק בסוף, אם אני לא אתייחס לשאלות שלה, תשאלי, זה בסדר, זה מייעל את הפגישה, אבל לרשום. או לסמן, או להקיף בעיגול, כי בעצם שאלה 3, שהכנתי מבעוד מועד בבית, הייתה בדיוק על הנושא שהוא דיבר עכשיו, והוא לא נתן לי לשאול. אז לדאוג לשאול אותה. אחרי זה, תוך כדי תנועה זה לשאול כמובן שאלות עברה על כל מיני דברים שהוא אמר, וכמובן, ואני שוב חוזר ואני אשגע אתכם עם העניין הזה. יש מינוחים רפואיים שלא הבנו? תשאלו. כי אם אנחנו רק חושבים שהבנו, יכול להיות שהבנו הפוך. הרבה פעמים אנשים מתבלבלים בין היפר להיפו, שאחד זה חוסר והשני זה עודף. והרבה פעמים, אם אנחנו לא הבנו את המינוח עצמו, יכול להיות שכל ההסבר אחרי
נשמע לנו הסבר לא הגיוני, או לא מתאים לנו. אז תשאלו, באמת תשאלו. וכמובן, לשאול את השאלות שהכנו מבעוד מועד, ופה אל תהיו גרידים. אם בהסבר שהוא נתן לנו לפני, הוא ענה על השתי שאלות הראשונות, לא להיות כמו בוקים, סליחה על הביטוי, ולעבור רק על השאלות, דוקטור, אני הכנתי, אני רוצה לשאול בעצם. שמנו לעצמכם, תוך כדי תנועה, הוא התייחס לשאלה אחת ושלוש, לסמן וי לידם, זה אומר שדוקטור לוי התייחס לזה, סליחה שנייה. ופה יש שלוש עצות, שהן יחסית די דומות אחת לשנייה. אחת זה לרשום, השנייה זה לרשום, והשלישית היא גם לרשום. ולמה? כי אנחנו לא נזכור. כי מספיק שמשהו בתוך ההסבר קצת ערער אותנו, קטן לנו את חוט המחשבה, אין סיכוי שאנחנו נזכור מה הוא אמר. ולפעמים, כשאנחנו מכירים את עצמנו, שאנחנו נורא רוצים להקשיב, אנחנו לא מסוגלים, אנחנו לא מהסטודנטים האלה, שתמיד היו מצלמים מהם את כל הסיכומים, אני כזה, אני רק הייתי מקשיב, תבקשו להקליט. עכשיו, לא טריוויאלי, יש כאלה שיגידו, מה פתאום להקליט? מה, אתה עורך דין? מה, אתה הולך איתי למשפט? אתם זוכרים שדיברנו לפני כמה דקות על תיאום ציפיות? תשקפו את זה. תגיד, דוקטור, אני נורא רוצה להקשיב לך. אני מכיר את עצמי. אני לא אצליח לרשום הכל. זה בסדר אם אני אקליט את השיחה כדי שאני לא אחזור אליך אחרי זה עם אותן שאלות עוד פעם? בדרך כלל זה מתקבל בהבנה. לא תמיד. לא תמיד. אני אומר, בואו, אפרופו בתיאום הציפיות בינינו, היו מצבים שגם מטופלים שאני הנחיתי, או סיטואציות שאני הייתי בהם, חלק מהרופאים אמרו, לא מעניין אותי, אצלי לא מקליטים. אצלי מקליטים רק לבית משפט. עכשיו אני אומר עוד משהו וחשוב להשתכירו, ואני לא ממליץ עליו. להקליט רופא במהלך שיחה, שהוא לא מודע לזה או לא ביקשתם רשות, זה חוקי. אל תעשו את זה, כי זה משבר האמון בינינו. למה? כי תחשבו שבאמצע השיחה הטלפון שלנו פתאום אומר, recording in progress. מכירים את זה? מה, אתה מקליט אותי? מה, אתה הולך איתי לבית משפט? עכשיו, למה זה חוקי? כי זו לא הזנת סתר. אם אנחנו צד בתוך השיחה, יש לנו זכות מלאה להקליט את השיחה. אני ממליץ, אם אתם חושבים לעשות כזה דבר, אך ורק בהסכמה הדדית, ובידוע מראש. בסדר? זה גם משהו שלפעמים אנחנו נוטים לשכוח. פעם הייתי נותן כותרת לדבר הזה, מי מחליט עליי? כמו הילדים. שהוא מגיע לגיל 3 ופתאום מבין עצמאות ואומר להורה שלו, אתה לא מחליט עליי? אז זה בדיוק זה. רופאים לא מחליטים. הם מייעצים. באמרג'נסי, בוודאי שהם יחליטו. חד משמעית. אבל הם ימליצו על הטיפול, ועם משהו בתוך המלצת הטיפול שקיבלנו מהצוות המטפל לא נראה לנו, אז א', זכותנו לשאול ולקבל תשובות כמובן, וגם זכותנו בסוף להגיד, דוקטור, אני יודע שאתה ממליץ שאני מחר אתחיל את זה, אני רוצה עוד לחשוב על זה, אני עוד לא קיבלתי החלטה. ולפעמים ישנם מצבים, והייתי בהם לא מעט פעמים שמטופל מחליט, אני לא רוצה את הטיפול. גם אם אתה אומר לי שזה הדבר הכי טוב שיש, אני לא רוצה את הטיפול. בסדר? הלאה. עוד דבר שאני רוצה ככה לשתף אתכם, הקרגיבר זה בן המשפחה המטפל, זה בן הזוג, בת הזוג, ההורה, הילד שלנו. אם אנחנו מבוגרים, אני הולך עם הבת שלי, שהיא בת 20 ו... והיא מלווה אותי, המטופל עצמו, אני כמטופלת, והמלווה שלי, אנחנו לא יחידה אחת. ולפעמים זה בסדר אם יצא מהרופא, ויהיה לנו שיח שתגיד המלווה שלי, וואי, איזה רופא מקסים, ואני לא התחברתי אליו. הוא יגיד, וואו, אני חושבת שהטיפול שהוא הציע הוא הדבר הכי טוב שיש, ואני חושב אחרת. זה בסדר. זה בסדר. כי אנחנו אנשים, אתם יודעים,
לא מעט פעמים שלושה אנשים משתתפים בפגישה, ואתם מקבלים, א', חוות דעת, אחד אומר, הייתה פגישה מצוינת, השני אומר, את האמת, הפגישה הייתה לא משהו, שלישי אומר, הייתה פגישה גרועה. הכל הוא בתיאום הציפיות. וקודם כל, ובפוינט אוף ויו שלנו, ויתרה מזאת, שלושת אנשים שהשתתפו בפגישה, כל אחד יתאר משהו אחר. לכן אני גם אומר, לרשום. דרך אגב, אני ממליץ תמיד להגיע עם מלווה. למה? כי יש דברים שהמלווה שמע בפגישה שאני לא שמעתי, ואפילו לא רשמתי, ולהפך. ולכן כשיש איתנו מישהו נוסף בפגישה, על עובדות, דרך אגב, גם על עובדות אפשר להתווכח. מה פתאום? הוא כן אמר, הוא לא אמר. דבר שיפטר אם הקלטתי. דבר שיפטר אם רשמתי, להגיד, הוא כן אמר, תראי במפורש, רשמתי ציטטה שלו. הכנסתי את זה בגרשיים. בסדר? או, זה נקודה שהיא מאוד מאוד מרכזית, והרבה פעמים אנחנו כמטופלים הולכים קצת לאיבוד בה. אני אומר, אנחנו צריכים להכיר את המערכת, ואנחנו צריכים להכיר אותה טוב מאוד, כדי לרתום את כל המערכת, ואני אומר, מערכת זה לא רק רופאים, זה הפקידה במשרד שרב הייתי על כפסי 17, שלא מקבלים, וזה השומר בחניון במקום הקבוע, אנחנו צריכים להכיר איך הדברים עובדים. כי ברגע שאנחנו מכירים איך הדברים עובדים, יותר קל לנו לדעת למי לפנות. עכשיו, זה לא טריוויאלי. זה לא טריוויאלי, צריך לשאול הרבה. מי עושה מה? אבל, אני אומר, צריך להכיר, אבל לא לקבל כל הסבר. ואני אתן את הדוגמה הכי קלאסית. כמה מכם היו צריכים לקבוע תור לרמטולוג או לבדיקה מסוימת, ויש תור בעוד 4 חודשים? אנחנו, נכון ששרון זה משהו מאוד דמיוני, זה לא קורה, כולם מקבלים מהיום להיום. זה הבייסיק. אני סתם מדמיין, נכון? ברור, זה לא קורה אף פעם. סתם, אני ציני. זאת אומרת, אם לרגע אחד נעשה איזה שיחת סלון נחמדה, כי אנחנו פה כולנו בסלון, תכלס אנחנו מבינים, למה זה קורה במדינת ישראל, כי הרופאים נורא עמוסים, וגם כך הם צריכים, כל רופא צריך לתת מענה להרבה מטופלים, והוא יכול להקצות לו רק את ה10 דקות הקדושות וכאלה. פעם הייתי מסתובב, כשהייתי, מנכלתי כל מיני חברות, ועשיתי פעם לאנשי המחירות שלי כזה כרטיס, שכתוב בו, סיפורך נגע לליבי, בוא נתקדם. זאת אומרת, גם עם הצד השני אני נורא מבין אותו, אבל אני עכשיו מייצג אותך שרון, אני המלווה שלך, או אני מייצג את עצמי, אני טל המטופל. אני לא יכול, בגלל שאני מבין את המערכת, להגיד, טוב, אתם יודעים, אני אחכה 4 חודשים. לא, ממש לא. אני אעשה הכל כדי למצוא את אותה פקידה נחמדה במשרד, שאנחנו בקשר טוב, כי אני תמיד מתקשר להגיד לה תודה. ואפילו, בגלל שאני כבר מדבר איתה על בסיס יומיומי, הרמתי לה טלפון ביום המשפחה ואמרתי לה, למרות שאת לא משפחה שלי, אני באחרונה מרגיש שאת משפחה שלי, מקרה אמיתי שקרה לי, שעשיתי. אמרתי לה, בונה, את כזאת משפחה שהתקשרתי להגיד לך, לא משפחה שמח. אתם יודעים איך זה יתקבל בצד השני? בחיים מטופל לא עשה את זה איתה. זה הפך באותו רגע שהיא מרגישה מחויבות כלפיי להפוך את העולמות ולהקדים את התור. עכשיו אני אומר, יש אחד שזה יוצא לו טבעי, אני מודה, לי זה יוצא טבעי, כי אני אומר, קודם כל, אני תמיד זוכר שבצד השני יש בן אדם, אבל אם זה לא יוצא טבעי, בואו נתרגל את זה. בואו נכיר את המערכת, כי זה נורא חשוב לדעת לפנות לאדם הנכון, בזמן הנכון. לא מעט פעמים אנשים אומרים, בואו, אני לא מצליח לקבל טופס 17, אני מתקשר למזכירה של הרופא שלי, והיא אומרת לי, אני אבדוק, אני אבדוק, אני אבדוק, ואני לא מבין שהיא בעצם מנפנפת אותי, כי מה עליו אלה כפסי 17? כפסי 17, אם אני אגיש בתוך המערכת הדיגיטלית, לפעמים אני אקבל דחייה, ואני מקבל דחייה אם אני קופץ בדרך לעבודה למשרד, ופוגש את אותה יונית, הפקידה הנחמדה, עושה לה היי, אני לא מבין, למה לא מאשרים את ה-CT? זאת אומרת, מה זאת אומרת? באותו רגע זה נסגר. למה? כי הבנתי איך המערכת עובדת, ובניתי לאדם הנכון. ומה זה אומר בזמן הנכון? בזמן הנכון זה לא בבוקר של ה-CT. כי לא בטוח שיאשרו. זה אומר לפני. ואם אני צריך לחדש מרשמים כרונים, אני לא אעשה את זה יומיים לפני. כי יכול להיות
שבשרשרת החתימות זה יתפספס, ויכול להיות שבדיוק מי שצריך לחתום איננו. אני אדאג לשים לי בטיימליין מספיק זמן לפני כדי לעשות את זה, ולא כל פעם לפעול בלחץ. לפעול באסרטיביות ובדרכי הנועם. איפשהו בתרבות הישראלית לידו אותנו שאסרטיביות מתחברת ללהפוך שולחן. אז אני חייב להגיד לכם שזה לא חייב להיות ככה. אותו אקלים חיובי שדיברתי עליו, אני תמיד אומר שהספורט הלאומי שלי זה להפוך מטופלים מתוסכלים וכועסים לכאלה שבאים בדרכי נועם. וכשזה קורה, ואני מנחה את המטופלים ככה, מטופלים שאני מלווה, אני הכי אוהב את הטלפון שמתחיל ב, אתה לא מאמין, אישרו לי. מה לא מאמין? דיברנו על זה כבר שבועיים. תרגלנו את זה. חבר'ה, זה עובד. להפוך שולחן, דרך אגב, אני לא מתעמם. הרי שרון הסגירה שאני גולנצ'יק לשעבר. יצא לי גם במערכת הבריאות לא מעט פעמים, אבל רק במקרי קיצון, סוקוד להפוך שולחן. להתרעם, להתלונן, לפנות לפניות הציבור בקופה, לפנות לפניות הציבור במשרד הבריאות. כן. ששמה, אבל אני לא סדרתי, כי אני לא רוצה שיצבעו אותנו כטראבל מייקר. וכמובן, אני כל הזמן אזכיר את זה. כי זה המפתח לייצור אקלים חיובי. כשאני זוכר שבצד השני יש בן אדם, ואני לא חייב להזדהות איתו, אבל אני מיד מוריד שתי אוקטבות. אני מיד אומר לעצמי, כן, גם הוא בן אדם. ויש פה עוד משהו שחשוב להשתף אתכם. אנחנו צריכים לקבל בהבנה שלפעמים הצוות הרפואי, אנחנו פונים אליהם בשאלות, ואנחנו נקבל תשובות, אני באמת לא יודע. כי שוב, אם הייתי עושה עכשיו מבחן כהות, הייתי שואל, מה אתם מעדיפים? שהרופא המטפל או האחות או הצוות הרפואי יגיד לנו את האמת שהם באמת לא יודעים? או שהם ייתנו לנו איזו תשובה שלופה מהמותן שאין לה שום ביסוס? פה אני בטוח שהרוב היו מצביעים על אופציה א'. זה תמיד עדיף לנו. אבל אני לא רוצה להישאר שם. יש להם זכות לא לדעת. אבל אז אנחנו צריכים לשאול אותם, אז איך אתם עוזרים לנו בכל זאת להבין? עם מי אתם יכולים להתייעץ בשבילנו? עם מי אתם ממליצים לנו להתייעץ? שמתם לב איך זה לפעמים יכול להפוך את כל הקערה? אתם יודעים כמה פעמים יצא לי להיות בסיטואציות שמטופלים אומרים לי או לחילופי לרופא שלהם, איך יכול להיות שהוא לא יודע? מה זאת אומרת איך יכול להיות שהוא? כי צבר סימפטומים כזה בלופוס, או תופעה כזאת, עד היום מתוך ניסיונו, הוא לא נתקל. אז הוא יחזור לספרות, והוא יבדוק. ואם הוא לא ימצא, אני אשמח אם הוא יתייעץ עם מומחה, עם קולגה שלו. אבל זה בסדר. אני ממליץ דווקא להרגיש תחושה נעימה בזה שאמרו לי שהם לא יודעים, כי זה אומר שהוא שיתף אותנו באותנטיות. אבל לנסות לפנות הלאה ולברר. אני חייבת להשתתף לגבי זה שאני... אגב, זה שלא קיבלתי שאלות עד עכשיו, זה אומר או שלא הבינו כלום. לא, יש שאלות, אתה לא רואה. או שתכנס, בסדר, סבבה. כן, שתפי אותנו, שרונה. אני אומרת שאני חייבת לשתף שכי בתקופות שאני... שהמחלה לפחות אצלי קצת צוערת, אני מרגישה שאני ממש עובדת בלהיות חולה. זאת אומרת, אני מנהלת את הטקסי 17, מנהלת את המרשמים, את התורים לקופה, את האשפוזי יום, את המעקבים, את הכל. ובאמת, תוך כדי שדיברת, אז אני חושבת על אילנה האחות, וילנה המזכירה, וטל הרופאה הפרטית שלי, והרופאה המטפלת שלי, וכאילו, האנשים האלה שזיהיתי, שהם הכי קואופרטיביים, והם אלה הבוסים שבעצם מנהלים את העניינים, מתוך החמש אחיות, היא מנהלת, ומתוך החמש מזכירות, היא המזכירה של אותה הרופאה שלי, שיגרמו לי להזיז את הגלגל, ולקבל את המיילים האישיים שלהם, ולקבל את הטלפון האישי שלהם, ולדעת להניע את המערכת כזאת, כי אחרת אתה באמת, כאילו אי אפשר, כמות התורים, את חז משמעית. תקופות, אין, אי אפשר. וכל אחד מסכים איתך לחלוטין, ואני נוטה להאמין שלא מעט מהחבר'ה שאני רואה פה במסכים השחורים, מזדהים איתך גם כן. כי אין מה לעשות, להיות חולה כרוני, אני תמיד אומר, בואו ננסה להיות VIP אצל האנשים שאנחנו
זקוקים להם. אני רוצה לדבר איתכם על סיטואציה שאנחנו לפעמים חושבים אחרת מהרופאים. וזה לגיטימי. השאלה, למה אנחנו חושבים אחרת מהרופאים? קודם כל, זה לגיטימי. אני רוצה לתת לכולנו את התחושה שזה בסדר. אבל, ויש פה אבל. כי חובה עלינו לשאול שאלות ענייניות, כי לפעמים אנחנו לא מסכימים עם הרופאים, כי יכול להיות, כי לא הבנו בדיוק את מה שהם אומרים. ויכול להיות שלא, בגלל שלא הבנו, אנחנו לא מסכימים איתם, אבל זה לפעמים גם בסדר לא להסכים איתם גם כשהבנו. אני אומר, אנחנו צריכים להבין את תמונת המצב הרחבה, את החלופות, ואני אומר, לא רק מפרופסור גוגל, כי פרופסור גוגל, דרך אגב, הוא קיבל פרופסורה, כבר מזמן לא דוקטור. פרופסור גוגל, יש בו הרבה מידע. היכולת שלנו, אם אנחנו לא אנשי מקצוע בתחום, להפוך אותו לידע רלוונטי, אקטואלי ומתאים למקרה שלנו באותו זמן, היא יחסית מוגבלת. ולכן, באמצעות שאלות, לא לבוא לדוקטור, מצאתי אתמול שיש איזה צמח מרפא, זורק את כל הטיפולים, לוקח פעמיים ביום תה עם הצמח מרפא הזה, תוך שבועיים אני נרפא מלופוס. אני בכוונה ציני. למה? כי היה איזה מישהו שכתב באיזה פורום איזוטרי ברוסית, ואני תרגמתי אותו עם גוגל טרנס, לייט, וקיבלתי בעברית משהו נורא נורא מצחיק, אבל הסקתי ממנו שאותו בן אדם ממליץ ויש לו עדת מעריצים שזרקו את כל התרופות ובאמצעות פעמיים תה עם איזה שורש בערבות סיביר, הוא עברי. עכשיו, נכון שזה נשמע מצחיק, אבל חלק מהדברים שלפעמים אנחנו באים לרופאים, לרופאים נשמעים גם כן כך. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין מה המקור המסר, עד כמה זה רלוונטי, עד כמה זה רלוונטי לשלב שבו אני נמצא במחלה, האם באמת זה משהו שהוא בנוסף לטיפול, האם הוא מחליף טיפול וכאלה. ליצור וליזור שיח מכבד, דיברנו על זה, מכיל וזוכר שגם הרופא הוא אדם, אני חושב שכבר אמרתי את זה פעמיים. בסופו של דבר, גם כשאנחנו לא מסכימים עם הרופאים, זה בסדר אם אנחנו נחליט אחרת. יש לי רמטולוג שממליץ על טיפול מסוים, ומשהו בתוך ההסבר אני לא מתחבר, ואני הולך לסקנד אופיניאן, ואמרו לי משהו שאפשר אופציה אחרת, ואני מחליט ללכת על זה, וזה בסדר. וזה גם בסדר להגיד, דוקטור, תכבד אותי, אני יודע שאתה מקצוען אמיתי, משהו בבטן או משהו בהבנה שלי אומר אחרת. בסדר? אתם מכירים את נעים? נעים מת. זה החבר שלא נעים. אני אומר להוציא את הלא נעים מהחדר. קודם כל, באופן כללי אני משתדל גם ככה, התמודדות עם מחלת לופוס באיכות החיים, היא משפיעה עלינו. יש לנו מספיק זרות להתמודד, לכן בואו נהיה עם מי שנוח ונעים לנו. וגם במפגשים עם הצוות הרפואי, צריך להימנע מתחושת הלא נעים. לא נעים לי לשאול, לא נעים לי עכשיו ללכת לסקנד אופיניאן, הרופא הזה מלווה אותי שנים, לא נעים לי ממנו. יש לנו מספיק גזרות להתמודד איתם, אל תייצרו לכם גזרות לא נעים בכלל, ובפרט לא עם הצוותים הרפואיים. כשמשהו לא ברור לשאול, אין דבר כזה לא נעים לי לשאול. מטופלים לא מעט פעמים שאני שאלתי, אז למה לא שאלת? לא מעט פעמים קיבלתי את התשובה, לא רציתי שיחשוב שאני טמבל. אין כזה דבר. אין שאלה במפגש עם רופא שתוציא אותנו טיפשים. אין שאלה כזאת. גם אם שאלנו על משהו שבתחילת המפגש עם הרופא הוא התייחס אליו, אבל חשנו צורך לשאול, זה נובע משתי סיבות. או שהוא לא הסביר לנו טוב, או שלא הבנו, ויכול להיות גם לפעמים שהיינו במצב רגשי, היה קשה לנו עם התשובה שלו, ולא ממש, לא ממש הסתדר. אתם מרגישים צורך לשאול, תשאלו עוד פעם. אין כזה דבר לא נעים. ואני אומר ככה באופן כללי, אני ממליץ בדרך כלל להימנע מלהסתיר, ובפרט בשיח הרפואי. זה נורא משחרר שאנחנו מדברים חופשי.
אני מדבר איתכם עכשיו חופשי. זה נורא נעים ומשחרר. עכשיו, מה הבעיה שאנחנו מסתירים מצוותים רפואיים? שזה השפעה קריטית, לפעמים על פרוטוקול הטיפול. אני לא שיתפתי אותו, שבשבועיים האחרונים, מאז שהתחלתי לקחת את התרופה, אני 6 פעמים ביום בשירותים. למה? לא נעים לי. לא נעים לי, רופא, אני רגע הולך להיות ממש ציני וסטיגמטי. רופא צעיר, חתיך, לא נעים לי להגיד לו ששלשלתי 6 פעמים ביום. דרך אגב, ציטוט אמיתי של מטופלת. את מקבלת תרופה שבועיים, את לא מפסיקה שלשל, ואת לא משתפת אותו בזה, את מסתירה? תימנו מזה. טוב, עד כאן בגדול דיברתי על המפגש עם הצוותים הרפואיים. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם ב4 דקות, קצת על הדבר שאני מודה שבאופן אישי, אני בין הכי גרועים בו בעולם, בהתמודדות האישית שלי, ואני הוכחה החיה שאתה יכול להיות מבקר תיאטרון ולהיות שחקן גרוע. וזה איך לקבל עזרה ואיך לבקש עזרה. ולא סתם אני אומר, קודם צריך לדעת לקבל עזרה. ומה זה לקבל עזרה? יש מסביבנו לא מעט אנשים שהכרנו אותם בעבודה, האחים שלנו, החברים שלנו, אנשים שהכרנו בפורום של העמותה, בקבוצות וואטסאפ, שנורא רוצים לעזור לנו. משהו בחינוך שלנו, הרבה פעמים, אומר, אני מסתדר לבד, אני מסתדר מצוין. אומרת, מונע מאיתנו לדעת לקבל עזרה. עכשיו, אי אפשר לדעת לבקש עזרה אם אנחנו לא יודעים לקבל. קודם כל, ממי שהציע. עכשיו, שמבקשים עזרה, צריך לדייק את סוג העזרה שהם מבקשים. זה אומר, אני פונה אליך דיוויד, או אליי חגית, או ללימור, או לדורית לוי, כי דורית לוי, דורית את מרשה לי, נכון להשתמש רגע בדוגמה, אנחנו לא מכירים, ונניח שאת עורכת דין, ואני צריך עכשיו הרבה טופסולוגיה, ואת חברה מאוד טובה שלי, אז אני אומר לך, דורית, את זוכרת שאמרת לי אם אני צריך עזרה? אז לא, אני לא צריך שתעזרי לנו לבשל לשבת, כי אנחנו כבר 3 שבועות מקבלים סירים מכאן עד מחרתיים, ולא מצליחים להגיע בכלל לאוכל. אבל אני יכול לעזר בך לנסח מכתב? מה עשינו? דורית, שהיא חברה שלי, הציעה לי עזרה. אני דייקתי את העזרה לתחום שבו סביר להניח שהיא מתמחה. והעזרה הזאת היא הרבה יותר טובה מהסיר ממולאים שהכינה לי בשבת שעברה. דורית, לא כי בישלת לא טוב. כי יחד איתך קיבלנו עוד הרבה סירי ממולאים. עכשיו, כל מה שאני מספר לכם זה דברים אמיתיים שחוויתי עם מטופלים. אומרים, אני כבר לא יכול עם האוכל הזה שכל היום החליטו שרוצים נורא לעזור לנו. אבל אני צריך שמישהו יעזור לי לקחת את הילדה לחוג, כי אני מרגישה היום לא טוב. ויש הורים שאנחנו הרבה פעמים היינו עושים קרפול שכבר מזמן הפסיק, אז אני צריכה להרים טלפון, להרגיש בנוח, להרים טלפון לאימא של רינה, ולהגיד לה, יש מצב שהיום בדרך לחוג את עוברת דרכנו, ואוספת את מוישה שלי? זה לדייק את סוג העזרה. וממי מבקשים? מחבר קרוב או מהרחוק? או לא ולא? אין תשובה מוחלטת. אבל לפעמים פגשתי בקבוצת הוואטסאפ של העמותה, ובדף הפייסבוק, התכתבתי עם מישהו שבחיים אני לא הכרתי לפני, את האמת, אני אפילו לא יודעת איך היא נראית למעט תמונת הוואטסאפ שלה שבו יש סוס מחופש לשפן, סתם אני בכוונה ציני, לא יודעת איך היא נראית, אבל מצאתי נכון שהיא נורא עוזרת לי במציאת מידע, בקידום דברים ולפעמים סתם לפרוק. אז כן, למרות שהיא יפכה עם הזמן להיות חברה קרובה, למרות שעוד לא נפגשנו. אז כן, זה נורא לגיטימי, וצריך לדעת לבחור במי להיעזר. ומכאן אני תמיד אומר, זר לא יבין זאת. אני חושב שהאנשים כאן, בתוך הקבוצה, נוטה להאמין שמרביתכם או חולים, או מלווים במעגל ראשון חולה, יכולים להבין האחד את השני, לעזור ולייעץ לאחד השני, יותר מהחברים הכי טובים שלכם והאחים שלכם. ופה אני אתן איזה עוד טיפ. אל תיחסו אם לפעמים אנשים לא מבינים אתכם.
אם אתם באמת אוהבים את החברים והמשפחה, תברכו על זה שהם לא מבינים אתכם. כי אנשים כאן, בתוך הקבוצה עכשיו שאני רואה, יכולים להבין אחד את השני יותר טוב. לפעמים אנשים מהצד, בגלל שאנשי לופוס קמים מאוחר בבוקר, כי קשה להם להתניע, ומעלה זאת גם כן, תופסת טרמפ על המחלה. אני בכוונה ציני. אבל כל אחד מכאן בקבוצה יכול להבין מה זה שהלופוס גורם לנו להתניע מאוחר בבוקר. ולפעמים ימים שקשה לנו לגרד את עצמנו מהמיטה. אז לכן, אני אומר, זר לא יבין זאת. והמקום של עמותות חולים, של קבוצות הפייסבוק, של קבוצות הוואטסאפ, הם מקור נפלא למציאת אנשים כמוני, ולא רק לוונטלציה, לשחרר ולשתף וכאלה, זה מאוד חשוב, וזה מקום מצוין. אבל גם לשאול את העצות הקטנות שהן לפעמים העזרה הכי גדולה. זה דיברתי כבר, ופה משהו סתם בנימה אישית, ויש מצב שתכף אני עושה רגע סטופ שרינג, כי אני רוצה את השקף האחרון להשתמש גם בסאונד. זה בסדר. אני בתור חבר שלכם, ואנחנו עוד לא מכירים, אבל אני מרשה לעצמי לרגע אחד להגיד בתור חבר שלכם, או חבר למחלה, אומר שזה לפעמים מאוד אנושי להישבר ולהתייאש. יש ימים, לא כל מי שאומר, וואי, הבוקר איך בא לי למות, זה מחשבה אובדנית. אבל יש גם ימים כאלה. ולפעמים, גם מהרגעים האלה אנחנו צומחים. למה? כי אם יש לנו את היכולת להסתכל על המחר, ולמחרת לקום טוב יותר, ולהגיד, וואלה, יש שיפור, אז כבר צמחנו. אתם יודעים, שיפור תמיד זה ביחס למה היה לפני. ואני לא הולך לדבר איתכם בכלשאות, אני מדבר איתכם בפרקטיקה. ולפעמים גם הרגעים האלה הם רגעים שיכולים מאוד מאוד לתרום. אני עושה רגע סטופ שר, כי מקודם עשיתי שר בלי סאונד, ואני בכל זאת רוצה, בשקף האחרון, רגע לפני שאנחנו הולכים לשאלות, לשתף, בעצם כן עשיתי סאונד, אני סתם משמיץ את עצמי. שנייה, אני אתחבר עוד פעם למסך הנוסף. אני רק רוצה לקבל אינדיקציה, אתם רואים מסך מלא או חלקי, שרון? כן, לא שרים. מלא. אז רגע לפני שאנחנו הולך לשאלות, יש משהו אחד שבו את החלק שלי בהרצאה אני רוצה לסיים. וזה זה. אבל שהמישהו הזה, זה אתם. אנחנו נורא נורא טובים בלעשות תמיד בשביל האחרים, אבל המישהו הזה, יצאתי מפגישת רופא עכשיו, שהייתה קצת מטלטלת. למה? כי חשבתי שהוא הולך להגיד לי X, והוא אמר לי Y. והוסיף לי עוד תרופות. ואני יודעת שאני הולכת בעוד יומיים לחטוף את התופעות לוואי של התרופות החדשות. או סתם כי היה לי משהו. אז פעם, פגשתי פעם איזה אשת מקצוע. רגע, גל, אתה יכול להוריד את המצגת שנראה לך יותר זה? בוודאי, מה יש לכם נגד הרגליים האלה? כן. יודעת, אמרת לי מראש שאת לא אוהבת את התמונה של הרגליים. בקיצור, פגשתי פעם איזה אשת מקצוע שסיפרה לי שכל פעם, אשת מקצוע באונקולוגיה, שכל פעם שהיא מאבדת מטופל, היא הולכת לקנות נעליים. אז אני אמרתי לה, רגע, את מתחרה בי עם הרלדה מרקוס, מי שמכיר, זו הייתה אשתו של רודן בפיליפינים שמצאו אצלה אוסף נעליים ענק, אז היא אמרה לי, לא. פעם בשנה אני תורמת את כל הנעליים. זו לא המלצה שלי לעשות לכם, שתעשו את זה. אין לי שום מניות בשום חברת נעליים. אבל אני שואל, ואני אומר, כעצה חברית,
גם אחרי אינטראקציה מוצלחת יותר, מוצלחת פחות, תמיד תזכרו שתעשו משהו בשביל מישהו, אבל שהמישהו הזה הוא גם אתם. אז אני את החלק שהכנתי מראש, ניסיתי בשעה וחמש דקות האחרונות, לקחת אתכם קצת ולתת לכם מגוון טיפים מעולמות שונים, סביב איך להסתדר עם הממסד. כן, אני מסכים עם מה שכתוב פה. אני מודה ומתוודא שאני עושה גם סשנים כאלה לפעמים עם רופאים, לתת להם איך זה נראה מהצד שלנו, אני שם להם מראה, אבל ניסיתי לתת לכם קצת כמה טיפים שלא תמיד בכל סיטואציה עובדים, והם גם לא נכונים לכל אחד מאיתנו. אבל כמו שאמרתי בפתיח, אם תיקחו דבר אחד או שניים בתוך הסיטואציה המתאימה, לכם, וזה יעזור לכם, וואו, אז היה לי לעונג ולזכות לבלות איתכם את הערב הזה, ולדעת שבמשהו קטן הצלחתי לתת לכם. אז מכאן, כל מה שבא לכם לשאול שקשור לתחום הזה, אני לרשותכם. תודה רבה, טל. אני שמעת אותך פעם שנייה, וזה היה מרתק בעיניי וחשוב, וגם הדברים שאני עושה מהבטן מסודרים לי בתיאוריה. וזה חשוב לחזק, גם אם אתה עושה משהו לא במודע, אז לחזק אותו ולשמר אותו לפעמים הבאות. נעבור בקצרה לשאלות ששאלנו בצ'אט, אז אני אומרת לא הכל רלוונטי לכולם, וגם לא הכל אתה הכתובת, אולי איזה שאלות שהן קצת יותר אישיות או... דרך אגב, אין לי בעיה אם זה שאלות אישיות, לתת פרטים איך לתקשר איתי, ואתם יכולים לשאול ולהתייעץ גם באופן אישי, אין בעיה. תוכלו גם להיכנס לאתר של העמותה שאני מהמייסדים שלה, ואנחנו, זה בין השאר מה שאנחנו עושים, מלווים מטופלים ועוזרים להם בהתמודדויות. אתה רוצה לראות את השאלות, תסתכל? בוודאי. את יכולה, שרון, מה שאני מציע זה בואי, תבחרי את איזה שאלות, תקריא ואני אתייחס. תקריא אחת השאלות. אני אתלבטת. רגע, אני פותחת שנייה משהו מהרשימת שאלות. באמת למצוא משהו שכולם לדעתי ירוויחו ממנו. על מעבר מרפואת ילדים לרפואת מבוגרים. אתה רוצה להתייחס? מה השאלה? במעבר מרפואת ילדים לבוגרים, איך כדאי ומומלץ לבחור מרכז רפואי או רופא מטפל? קודם כל זה שאלה בעיניי שהיא שאלה קלינית, ואם אני מתייחס לעולם תוכן שלי, אז כמו שאמרתי בדי סמוך לתחילת הסשן שלי, חוכמת ההמונים. לדעת מתוך הניסיון, once אני חבר באיזה קבוצה כזאת או אחרת, להגיד, חבר'ה, אני מגיע לגיל, המרפאות היום זה עד גיל 18 או 21, אז באמת שאלות, הרבה שאלות על מה עושים עם המצב דחוף, ודיברנו על זה. כן, עם המצב דחוף זה נורא חשוב למצוא דרך תקשורת ראויה עם איש צוות, שאנחנו בהסכם הלא פורמלי בינינו, אני יודע איך להשיג אותו דחוף, ואני מתחייב מצידי לפנות אליו רק כשהדבר דחוף. יש פה עוד כמה שאלות גם בצ'אט וגם בשאלות שקיבלנו לפני זה, שאפשר להתייחס אליהם בכלליות, נשאל פה על רפואה אלטרנטיבית. כן. נשאל פה גם על פרוטוקול, אם אני רוצה כאילו להחליף פרוטוקול רפואי, ממליצים לי על כדורים, אני חושב שהביולוגי יותר נכון, שבעיני התשובה יכולה להיות די דומה בשניהם, כאילו גם על רפואה אלטרנטיבית. אז אני אגיד כזה דבר, לגופו של עניין מבחינה קלינית, אני לא רוצה ולא יכול ואסור לי להתייחס, אני לא רופא. כן. ולכן אני לא... אבל אני אומר, לאסוף כמה שיותר מידע, לראות מה מתאים לי, לשאול את השאלות הנכונות, ולגבי רפואה משלימה, ושרון, אני רוצה לתקן אותך, אחת הבעיות של הרפואה המשלימה זה, שאנחנו מול הממסד הרפואי, קוראים לזה אלטרנטיבי. אלטרנטיבי, המהות שלו זה להחליף. לא מעט מהרופאים הקונבנציונליים, קשה להם נורא עם המושג רפואה אלטרנטיבית, ואני יכול גם להבין את זה. זה מרמז. זה אומר, מה זה אומר, זה אלטרנטיבה? כשאני מתייחס לרפואה כרפואה משלימה, היא אחרת. זה אומר, אני לא מבטל את הטיפול או את דבריך,
עכשיו, זה נורא מצחיק, אני אהיה רגע אחד ציני, כי אני הרבה פעמים נשאל על השאלה הזאת. האם היינו הולכים לקצב ושואלים אותו, איזה גבינה אתה ממליץ? כנראה שלא. כמו שפעם לא היו הולכים לחלבן ואומרים לו, תגיד לי, איזה נתח בפרה אתה ממליץ? כל אחד יש לו את ההתמחות שלו. די נדיר שרופאים קונבנציונליים מיוזמתם ימליצו, אלא אם כן יש להם גם הכשרה ואו נגיעה ואו ניסיון חיובי מאוד עם רפואה משלימה. אני מכיר את זה במגוון עולמות, אבל מי מאיתנו שיודע, מרגיש, מאמין, וזה השילוב של ביחד, שרפואה משלימה מתאימה לו, ולו זו בלבד שלא הולכים לשרלטנים, וזה גם משהו שחשוב לבחון? שוב, מה מקור המסר? האם מישהו באיזה פרסומת שראיתי באינטרנט, שהנוסח שלה, כל הפתרונות ללופוס נמצאים בצמח קורקוון מצוי, סתם המצאתי צמח, דברו איתנו ונפתור לכם את כל הבעיות. כן. האם לזה אני מתייחס כרפואה משלימה, או אני מסתכל על מחקר אקדמי, או איזה רופא קונבנציונלי שהוא by the way גם מומחה ברפואה משלימה, ומסביר לי לאשורו למה זה יכול לעזור, ולא מבטיח לי שהוא יוריד לי את הירח בשביל זה. ושאלה אחרונה, אם רופא אומר משהו ואני לא מרגישה שהוא נכון לי, שכדאי לעשות, חוששת שלא ירצו לטפל בי כי אני לא משתפת פעולה. אז אני חושב שהתייחסתי לזה, קודם כל את השאלה הזאת, אני זוכר גם זה היה כתוב לפני, אני חושב שבסשן הקודם התייחסתי לזה, זה בסדר לחשוב אחרת. אבל אם אני אשחק איתך רגע בסימולציה ואת הרופאה שלי, יש לי כמה דרכים. יש לי פעם אחת, דוקטור שרון, אני לא מסכים איתך וזה ממש לא נראה לי. מה שתקרא, אני לא מכיר רופא שבצד השני יגיד, וואי, באמת, למה? אלא ישר אנחנו מייצרים אנטגוניזם. אך מאידך אני יכול להגיד, דוקטור שרון, המון תודה על מה שאמרת. משהו מרגיש לי, לא שלם עם זה, אני רוצה לחשוב על זה. עכשיו, הרבה פעמים, אנשים באים לרופא ואומרים, דוקטור, אני רוצה חוות דעת נוספת, על מי אתה ממליץ? אני דרך אגב, ממליץ לא לשאול את הרופא את השאלה הזאת, משתי סיבות. האחת, סביר מאוד להניח שאם אני כרופא הצעתי לך מטופלת שרון, סוג של טיפול, אני בא מאסכולה מסוימת, שאני חושב שהקמול יכול לפתור לך את כל הדברים, פרצטמול יכול לפתור לך את כל הדברים, ואני מתנגד לחלוטין לאדוויל, אני בכוונה נותן דברים שהם לא קשורים, אבל ממשפחות אחרות, סביר מאוד להניח שאם אני אשלח אותך לקבל חוות דעת נוספת, אני אשלח אותך למישהו מהאסכולה שלי. אנחנו אנשי האקמול. זאת אומרת, קולגה שלי, שאני יודע מה הוא עושה, למה? כי אז, מקצועית, אני באמת מאמין שזה הכי נכון, בית, אני יוצא מולך הכי טוב שבעולם. שמעת את זה גם מעוד מישהו. ואז תחזרי אליי ואני אגיד לך, את רואה? דוקטור כהן אמר בדיוק את מה שאמרתי. אז זה פעם אחת. ופעם שנייה, ואני אומר את מה שאני אומר בהרבה צער, עדיין בקרבנו קיימים רופאים שמסיבות כאלה ואחרות עלולים להיפגע מזה שאני רוצה ללכת לסקנד אופיניאן. הם מרגישים כאילו אני לא מאמין להם. עכשיו, בזה אני מיסיונר. מישהו כתב פה בהערה, חבל שהם רופאים בהרצאות האלה, אני מעביר הרצאות לרופאים שמדבר איתם על המטופל המודרני, ומוכיח להם איך הם מתנהגים כצרכן ככה, אז למה אנחנו כמטופלים לא נתנהג ככה? האם זה עובד על כולם? לצערי לא. אני חושב, ודי בצדק, לא אני חושב בצדק, די בצדק מה שאני הולך להגיד, שרופאים זה לא עם שהוא חף מאגו. עכשיו אני אומר די בצדק, כי אני חושב, וזו דעתי האישית, שהצלת חיים יש בה משהו באמת מאוד מהותי. האם זה מחייב שהרופא יהיה בעל אגו סופר מנופח? זה לא מחייב. יש גם רופאים שמסתובבים בקרבנו, צנועים, מעודדים second opinion, לא רוצים לטייל את ה...
מטופלים לסקנד אופיניאן, אבל המסר המרכזי שלי זה, אל תפחדו. אנחנו כבר לא נמצאים בדור שלא נעים מהרופא. אתם צריכים להתמודד עם הלא נעים שלכם יותר. בסדר, אני מקווה שעניתי. כן, טל, באמת תודה רבה. הרצאה בעיני חשובה וקריטית, ואני מקווה שגם כל מי שהיה פה ושמע, וגם הודיעו לך בצ'אט, הרצאה חשובה ומעשירה ופרודוקטיבית וחכמה ומצוינת, ובאמת פרגנו לך מכל עבר. אני רוצה להודות לאסטרזניקה, שבעצם נתנה חסות לכל המפגש הזה. אני חושבת שההקלטה הזו גם של המפגש תשמש מטופלים רבים, חולי זאבת, ובעיניי זה המפגש לכל מטופל באשר הוא, גם אם הוא רק הולך לרופא משפחה כחולי שבת. ותודה רבה לכם שהצטרפתם והייתם, ותודה טל. תמי כתבה פה את פרטי הקשר שלה, ומי שרוצה באמת להגיע לטל, אז יתפנה אתכם. תודה לכם על ההזדמנות. ואני מיסיונר, אז תפיצו גם לחברים שלכם, לפעמים טיפ שנשמע לנו נורא נורא קטן יכול להיות גיים צ'יינג'ר. אז העיקר הבריאות, הרבה בריאות לכולם, ואני לרשותכם, עמותת ענבר ייתנו לכם את הפרטים, ואם צריך, ואתם גם מוזמנים להיכנס לאתר של למטופל, אתם יכולים ליצור איתנו קשר, ואני אשמח יחד עם הצוות לעמוד לרשותכם. תודה רבה ולילה טוב לכולם. בכיף, תודה לכם, ביי ביי. לילה טוב, תודה טל.